לפני כ-3 שנים החלה המכללה האקדמית צפת לפתוח מסלולי לימוד מיוחדים לחרדים ובני ישיבות החפצים לרכוש השכלה אקדמית. במסגרת הפרויקט הוכשרו התנאים ועל פי בקשת הרבנים, צוות המרצות הוחלף במרצים. אתמול המחזור הראשון חגג בטקס קבלת תארים חגיגי. שי גרלר כתבנו יצא לפגוש את חלוצי ההשכלה החרדית בצפון. הנה. מה גורם לאדם חרדי בעל למשפחה ו10 ילדים לעזוב את דרך החיים המקובלת במגזר ולעבור מכותלי בית המדרש לכותלי האקדמיה? זה מה ששאלנו אתמול את הרב ירמיהו זלמנוב, שבגיל 47 קיבל החלטה לא שגרתית במרכאות ללכת וללמוד לתואר ראשון. היום הדרישות גבהו כדי להתקבל למקומות עבודה, להסתכר בצורה קצת יותר טובה, לשפר את איכות החיים, להחזיק משפחות כמו שלנו, שהן משפחות ברוכות ילדים, צריך להתקדם גם בתחום הזה המקצועי. והשילוב הזה של התנאים שהתאפשרו עם הצרכים המתגברים, הוביל אותי להחלטה הזאת. ירמיהו, בוגר המכללה האקדמית צפת בחוג לכלכלה ומשאבי אנוש, אינו לבד. מי שהגיע אתמול לבית יגאל אלון בצפת נדהם לגלות עשרות תלמידי חכמים שהגיעו לטקס הענקת התארים של המכללה כסטודנטים מן המניין. צריך באמת לפתוח את המסגרות החרדיות כאן באזור הצפון. מלבד המכללה האקדמית יש למכללה האזורית, אבל האפשרויות הן לא כל כך גדולות כמו במרכז. יש הרבה חרדים שהיו רוצים ללמוד עוד מקצועות ועוד תחומים. מצד שני, יש עדיין, לא רק עדיין, אלא יש חרדים שבחרו לחיות, להסתפק במועט ולחיות את חיי הרוח, וצריך לכבד אותם. שילובם של בחורי הישיבות בדימוס אינו צעד פשוט עבור מוסד אקדמי. מכללת צפת, בחששות רבים יש לומר, החליטה כבר לפני 3 שנים להרים את הכפפה ולשלב את חרדי הגליל בחברה הישראלית. היו חששות שהרבנים לא יסכימו, היו חששות שלא תהיה התאמה של תנאי הלימודים במכללה לחרדים, אבל ברוך השם התגברנו על הכל. אנחנו חוגגים היום את הסיום של המחזור הראשון של החרדים, כשרבע מהם סיימו בהצטיינות והצטיינות יתרה. לא ניתן להתעלם מן העובדה שהחבר'ה במכללת צפת הלכו לרכוש השכלה עוד הרבה לפני שהכרנו את המושג שוויון בנטל. וזאת לא בגלל חוקים, אלא מהזדמנות שאנו, החילונים, פתחנו עבורם. אז אולי דווקא אנו החילונים צריכים לעשות עם עצמנו קצת חשבון נפש. המצג שמנסים ליצור שבלי לימודי ליבה, בלי לימודים אקדמיים, אי אפשר להשתלב בחברה, אי אפשר להשתלב בתעסוקה. לדעתי אנחנו, הכיתה שלנו שהיום מקבלים את התואר, היא הוכחה לכך שזה לא נכון.